אז זהו זה. הגיע סופה של תעמולת הבחירות. הבטחות, הפחדות, הרבה מילים שנשפכו ונשכחו מיד כשהופיע התשדיר הבא. אבל אנחנו ביהדות התורה ביקשנו להיות רק חיוביים, לדבר רק על הנושאים שחשובים לכם באמת. לנו חשובה הזהות שלך, שלנו, של המדינה, מדינה יהודית, עם ערכים, עם שורשים, עם נשמה. אני רוצה שהילדים שלי יכירו יהדות וידעו מה זה להיות יהודי. מדינה שיודעת מה היא רוצה ולאן היא הולכת. מה שמחבר אותנו זה שכולנו יהודים. זה מדינת יהודים, לא? איזו צורה תהיה ליום המנוחה שלנו? מה יישאר מהשבת? מה יהיה ההבדל בין שבת לבין יום שלישי? איזו מדינה תהיה כאן בארבע השנים הבאות? שבת היא לא רק של הדתיים, היא של כולנו. בתשדירי תעמולת הבחירות שלנו ניסינו לפתוח צוהר לחברה פחות מוכרת. ישראלים כמוכם וכמוני שחיים בארץ הזאת, וחלק מהחיים שלהם זה לדאוג לאחר, לדאוג לזולת. תראה, האמת שאף פעם לא אהבתי אותם, אבל הם הצילו את החיים של הילדה שלי. בכל ערב, ובמיוחד הערב, כל התשדירים מבטיחים לכם כמעט הכל. שלום, ביטחון, כלכלה, יציבות. זה נשמע כאילו הם מבטיחים לכם שעוד רגע מגיע לפה המשיח. אנחנו לא מפזרים סתם הבטחות גדולות. אנחנו גם לא זורקים סיסמאות באוויר. אנחנו מבטיחים את מה שאנחנו יכולים לקיים. יהדות התורה היא הרשימה היחידה שתשמור בשבילך על הדברים שחשובים באמת. את הדברים שישמרו אתכם יהודי במדינה הזאת.